הקדוש ברוך הוא לא עזר לי בחתונה. הוא לא עזר לי לחתן את הילדים. פעם היה זה אבא אחד, חיתן 10 ילדים בן פורת יוסף. בחתונה של הילד העשירי, השקיע בן זקונים, עוז, פינק אותם, שבת חתן, אחרי שכבר נגמר כל החגיגות של 7 ברכות. הוא אמר, אני רוצה להגיד לכם משהו. הקדוש ברוך הוא לא עזר לי בחתונה. הוא לא עזר לי לחתן את הילדים. כולם ככה נדלקו עליו. אמר להם, הקדוש ברוך הוא עשה לי את הכל. אדם מרגיש לפעמים, הוא הולך, יש לו קשרים, המנהל אירועים, סגר זה מחיר טוב למנה, שלח לו אנשים, לחץ אותו, עשה לו לחץ, הבאתי מחיר טוב, עם הצלה, עם העניינים. יש לך פה, יש לך עניינים, זה בורא עולם, הוא עשה את הכל. הוא הביא לך את החוכמה, את הלשון, את הפה. כמה לפעמים לאדם יש אפשרות לעזור, לסייע, בבית שלו עם אשתו, בעבודה עם אנשים, איפה שהוא נמצא, אבל הוא מרגיש שיש לו כוח, מרגיש שיש לו שליטה מסוימת. אז הוא מרשה לעצמו לעשות דברים שהם לא יעשו, להתנהג בצורה רעה, בצורה משפילה. הלו, השם לך אישה שתזלזל בה, שתנמיך אותה.